תוציא בעדינות, עדינות, עדינות, ותם. לא נורא. רגל, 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 עד הסוף, ולחזור. ומסודר. פינה יפה, עקבים למטה. מהפינה ישר לצאת לשולדרים. קצת יותר זווית, בסדר. קו, תחתכי. תכיני אותו. דרבני, דרבני, דרבני. עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. כן. קצת לאסוף. כן, טיפה לאסוף אותו על האחורה. וצאי מהפינה, מהפינה, מהפינה. את יוצאת מאוחר מדי. כי זה קו קצר, אין לך שם הרבה זמן. כן, אלכסון, קצר כזה. כן, שמאל, אוקיי, בסדר, לא נורא. זה... טיפה רגל, כן. אל תשחררי את המושכות יותר מדי. בסדר, אבל זה לא קריטי כרגע. יש לך עוד הרבה זמן של הליכה, אז לא להלחיץ אותו. את מסודר. כן. רגליים עליו, כן? במעבר. רגל, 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 רגל. קצת תחזח רגל ימין, אוקיי. שבי אחורה כבר, רגל שמאל. שבי אחורה, שבי אחורה. כן, תני לו טיפונת, טיפונת ספייס כזה עם יד ימין, שהקאנטר יהיה רגוע ויפה. טוב. עד הסוף. כן, טוב מאוד, גם פנית יפה. רגל, עוד, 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 עוד. בדיוק. או, ברכיים, ירחיים. בדיוק, טוב, יפה מאוד. חמוד, אה? כן, טוב ליאור. שבי קצת שמאלה. דניאלה אמרה לי. דניאלה שאלה אותי, תגידי, את לא רוצה להתחרות איתי קצת? שימי לב לרגל ימין, וקדימה, קדימה, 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 מצוין. יפה מאוד, לאסוף, לאסוף, לאסוף. כאילו נפל לו האסימון בבת אחת, בום. כן. טוב. תכיני, יפה, מעגל, מסודר, רגל, קדימה, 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 קדימה. כן, טוב מאוד, ליאור. יפה את רוכבת. כן. להכין. לא נורא, כאן את הימין. כן. עכשיו תשימי לב, כן? קודם לתת לו רגע לנחות לתוך הטרות. לא רואים את זה מכאן גם ככה. דחפי יותר עם הישיבה, כן. עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. יפה מאוד. מי היה מאמין, אה?